المشكاوي بللوت بقاشتي اتشه اهوى نفسي بقاشتي ولو مצאتي اقوم انا وسوف بعير בשבחים וברחובות אבקשה את שאהבה נפשי ביקשתי ולא מצאתי מצאוני השומרים הסובבים בעיר את שאהבה נפשי ראיתם כמעט שעברתי מהם עד שמצאתי את שאהבה נפשי אחזתי ולא ארפנו עד שהבאתי אל בית אמי ואל חדר הורתי השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות או באילות השדה אם תעירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ מזאת עולה מן המדבר כתימרות עשן מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת רוחל הנה מיטתו של נשלמו 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל כולם אחוז חרב מלומדי מלחמה איש חרבו על ירחו מפחד בלילות אפיריון עשה לו המלך שלמה מעצי הלבנון עמודיו עשה כסף, רפידתו זהב, מרכבו ארגמן, תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים, צאנה וראנה, בנות ציון, במלך שלמה, בעטרה שעיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו